אז אתה יכול לספר לנו פחות או יותר מה זה ה-DNA של הכדורגל, כי אתה יודע, האם יש איזשהו DNA של הכדורגל הישראלי, משהו, סגנון, מערך מסוים, שאתם רוצים להנחיל מהגילאים הכי צעירים? תראה, אני תוך כדי השיחה איתך רוצה לדייק בדיוק ב-DNA שלנו. אני יכול להגיד לך שהדבר הראשון זה לקחת את עצמנו ולהבין מה היכולות שלנו בתוך המשחק הזה. בדיוק, אוקיי, במה אנחנו טובים? במה אנחנו טובים? אז קודם כל, אני רוצה להראות לכם, קודם כל, אם ניתן לראות את זה, זה ה-DNA, אוקיי, אני אפרט לכם מה כתוב, זה דגל ישראל, שבכל קצה במשולש מופיע אחד מאותם יסודות מרכזיים של ה-DNA שלנו. עכשיו, את ה-DNA, כשילה הגיע לכאן, עוד לדעתי חודשיים לפני שאני חברתי אליו, הוא ישב עם המאמנים בישיבה הטכנית שמתקיימת בדרך כלל בכל יום ראשון, יש כל הזמן אנחנו יושבים עם המאמנים, עם הצוותים, והם בנו, על פי המשוב שהוא קיבל והרעיונות שלו, את ה-DNA של הכדורגל הישראלי, שאיתו אנחנו ניצא לדרך. קודם כל, בוא נבנה את הזהות שלנו. אז קודם כל, גאווה, תשוקה. עכשיו, מבחינת המשחק שלנו, אנחנו רוצים שהמשחק שלנו יהיה התקפי, הוא יהיה יצירתי, הוא יהיה מאורגן, ועל זה, בוא נוסיף גם את האינטליגנציה שלנו. אז זה ה-DNA של הכדורגל הישראלי, מבחינתנו כאן במחלקה הטכנית, איך כל צוות המאמנים ואנשים המובילים ראו את ה-DNA של הכדורגל שלנו. על הבסיס שלו, הכל מתחיל. ואז יש תהליך איך אנחנו בוחרים את השחקנים. מהו הפרופיל של שחקן? מהו הפרופיל? איזה סוג של שחקן אנחנו רוצים עכשיו בתפקידים שלו? בוא נראה את הרזולוציות. מה אנחנו דורשים במגן? מה אנחנו דורשים בבלם? מה אנחנו דורשים בקשר? גם הנבחרת הצעירה וגם הנבחרת הנוער, כשאתה מסתכל על הבסיס של סגנון המשחק ודרך המשחק, הוא קודם כל, הוא תואם את ה-DNA שאני דיברתי עליו. עכשיו, יש את התמונה המפורסמת הזו, שצילם במחנה אימונים בקלר פרונטן, שהיינו עם נבחרת הנוער, כשיש את קמרה, הקפטן 2.6 מטר, ומוצ'ה מאשדוד עומד לידו. וכשאתה שם את התמונה הזו בין שני השחקנים, אתה מקבל פרופורציות לאיך אתה מתמודד, מול הדבר הזה, ואיך אתה משתמש בכלים שלך. עכשיו, כשאנחנו מדברים על נבחרת הנוער, תסתכלו על השחקנים שאופיר האמין שהם השחקנים שיכולים לעשות לו הבדל. לוגסי, כמובן אוסקר, טאי אבד, כל החבר'ה האלה, אני מדבר על החבר'ה הצעירתיים בחלק הקדמי, הם כולם קטנים. נכון. הם כולם קטנים. אבל הם איכותיים, הם הביאו את האיכות שלהם, את היכולת הטכנית שלהם, הנגיעה שלהם בכדור והבנת המשחק שלהם, והם ביטלו את היתרונות המאוד משמעותיים של היריבות שלנו בהיבט הפיזי ובהיבט האינטנסיבי, אבל בכל המשחקים שהיו, מול סרביה ומול אוסטריה ומול צרפת ומול אנגליה בגמר, אולי למעט בהערכה, היינו יותר טובים מהיריבות שלנו. נכון. מה שאומר שזה לא היה אירוע מקרי, זה היה אירוע שבו שחקנים באיכויות שלהם, כשאופיר נתן להם לבוא לידי ביטוי באיכויות האישיות שלהם. הטקטי עבד, יש לנו הרבה מאוד פרמטרים טקטיים שנעשו בכל הנבחרות, אבל גם פה, אבל מעבר לזה, אני זוכר עוד לפני 30 שנה שהגענו לאירופה ושיחקנו אצל שלמה שרף, שלמה אמר, חבר'ה, הכדור, האימונים שלנו היו מבוססים על החזקת כדור. נחזיק את הכדור, הכדור אצלנו, אז אנחנו לא צריכים להתגונן. לנו היה את היכולת גם בנבחרת הזו להחזיק את הכדור, אבל בחלק הקדמי גם לייצר דברים. אז יכול להיות באמת שזה יוביל לאיזושהי מסקנה, לעתיד באמת של לחפש את השחקנים מהסוג הזה, עם המרכז כובד הנמוך, השחקנים היותר טכניים, יותר טובים, הכדור, יכול להיות שזה באמת יוביל לחפש את השחקנים האלה מהסוג הזה? תראה, אני חושב שזה צריך להיות מגוון, זה צריך להיות גם וגם וגם, אבל שחקנים כאלה, אם אנחנו מסתכלים על שחקנים, כשאיין ברקוביץ' אולי אחד השחקנים הכי גדולים שצמחו פה, הוא לא היה גדול, הוא היה עם יכולת תנועה מטורפת, עם טכניקה אדירה, וראה את המגרש מעוף הציפור, ושחקנים כאלה, הם, אתה יודע, אתה צריך להיות
בר מזל שיוולדו לך שחקנים כאלה, כי הם שחקנים, הם לא שחקנים שגרתיים. גם פה יש כמה שחקנים שלא שחקנים שגרתיים, אבל המבט שלנו צריך להיות איך אנחנו נותנים להם את התנאים כדי שהם יסנו את המסלול, נבחרת צעירה, נבחרת בוגרת, אפילו אני מדבר איתך מהאקדמיה, אקדמיה, נבחרת נערים וכו' וכו'. והאירוע הזה לא יהיה אירוע חדש עבורם, הם ידעו בדיוק כשהם באים לפה, יש שפה אחת שהיא שפה מדוברת, ועל פי אנחנו מתנהלים. והרצון הוא שבסוף הם יגיעו לנבחרת הבוגרת, זה, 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 זו בסופו של דבר העשייה שלנו, זה מה שאנחנו רוצים לעשות בנבחרות,